שניר היה חזן, זמר, שחקן, בקול בריטון עוצמתי, שהקנה לו את הכינוי האריה השואג. הוא כיכב בהצגות, בסרטים, אבל לצערנו הלך לעולמו בגיל צעיר מאוד, הוא היה רק בן 52. מורשתו החזנית יוצאת הדופן של מוישה אוישר, הביאה אותו לרשימת החזנים הגדולים שיצירותיהם מבוצעות הערב כאן על במה זו, ואם מדברים על מוישה אוישר, אי אפשר בלי אמר אמר, נכון, אמר רבי אלעזר. הערב אנחנו נשמע את אמר אמר, אמר רבי אלעזר, בביצוע של החזן הראשי שמגיע אלינו מקהילת ההמפטונס המפורסמת בניו יורק. בואו נקבל את החזן, נתנאל הרשטיק. שאושר זה שהוא מביא פשוט את החיים, את השמחה לתוך החזנות. קצת כיף, אפשר להגיד את זה גם ככה. וזה המקום, אני בדרך כלל לא עושה את זה אופיר, אני מצטער שאני מבזבז את הזמן של ניסה לתפוס, אבל יושבת פה בקהל אישה מאוד מיוחדת, ואני מעוניין להקדיש לה את השיר הבא, כי היא חגיגה השבוע בר מצווה לנכד שלה. טובה סלומון. אני שוב בבית סוף. וזה בשבילך שבמזל טוב לבר מצווה של אבינועם, ורק מלדי הרבה שמחות במשפחה.
שלום!